המצלמות גלויות. מי שיכול בבקשה להיות במצלמות גלויות, בפנים גלויות, זה יהיה ממש נחמד, שנוכל קצת להתראות, להבין עם מי לומדים פה. אנחנו בפרשת יתרו, הנציב מוולוז'ין על פרשת יתרו, והאמת שיש פה פירוש של הנציב שהוא ממש מכונן, הוא משנה תמונה, משנה את כל המבט על מה שאנחנו רגילים. אני אגיד רגע במילה מה אנחנו רגילים, ואז נחשף לשיטת הנציב על הפרשה הזאת. אנחנו בדרך כלל רגילים, תשאל כל בן אדם ממוצע, תשאל אותו מה הייתה עצת יתרו, הוא יגיד לך שהעצת יתרו הייתה למנות שופטים, מה שהוא אמר זה שמשה רבנו לא יכול לשפוט את עם ישראל לבד, ונבול תיבול, חייבים הרבה שופטים. ולכאורה זה מה שכתוב בתורה, לכאורה, עוד מעט נראה שזה לא מה שכתוב בתורה, או זה בטח לא רק מה שכתוב בתורה. שיטת הנציב תהיה שזה השוליים של עצת יתרו. זה לא הדבר המרכזי, אבל כדי להבין גם את הדרך אליה, הוא נראה בתוך הפסוקים מה גרם לנציב לומר את הדבר הזה. והאמת שגם לכאורה זה מתבקש. מדוע? מפני שהעצה הזאת של יתרו, שבאה ואומרת ש בן אדם אחד לא יכול לשפוט את כולם, לכאורה זאת עצה של כל יועץ ארגוני מתחיל. זה, גם אני, אם הייתי רואה מישהו יושב לבד ושופט את כולם, ותור של מיליון אנשים בחוץ, הייתי אומר לו, תקשיב, זה לא הגיוני. אני לא צריך להיות גאון בשביל הדבר הזה. זאת לכאורה עצה טכנית לגמרי, אין לה שום תוכן מהותי, תוכן מקודש, ולכן מאוד מוזר למה, כן, יתרו נקרא יתרו, כי הוא יתר פרשה אחת בתורה, כאילו בזכותו יש את פרשת יתרו. לא יודע, לא היה יתרו אומר את זה, מישהו מהחבר'ה כבר היה הופך שם שולחן על זה שאיך יכול להיות שבן אדם אחד שופט את כולם, אנחנו כבר כולנו משתגעים פה. זה לכאורה כל כך טריוויאלי, שצריך להבין מה הסיפור פה, והנציב באמת לוקח את זה, במקום אחר. אני רגע אקח את החומש, נכון ששכחתי, אני רוצה להקריא מבפנים משנה אחת. נראה לי שיש איזה מדרש שאומר שזה בכוונה התעלם ממשה רבנו הדבר הזה, כדי לגלגל זכות על ידי זכאי, זה יתרו, משהו כזה, נכון? אוקיי, אז המדרש לכאורה מפריעה לו אותה בעיה, ועדיין כשאנחנו אומרים מתעלם ממשה, צריך להיות שמשהו עמוק מתעלם ממשה. כלומר, דבר כל כך פשוט, מוזר שונה לה ממשה. כל ניסי ההתעלם, כמו התעלמה ממנו הלכה של קנאים פוגעים בו וכולי, זה צריך להיות משהו מחוץ לקופסה. אבל זה לכאורה, זה למתחילים, אני אומר גם לא צריך את יתרו, אז מישהו מעם ישראל, בכל זאת יש קצת אינטליגנציה בעם הזה להבין את מה שהוא אומר. טוב. אני אקריא את הפסוקים בצורה שלמה של מה שמופיע פה. כתוב כך, ויהי ממחרת, אני בפרק י"ח פסוק י"ג, ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך, וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? קודם כל, יש פה שתי, שלום הרב, ברשות הרב, יש פה לכאורה שני מבטים או פוקוס על שני דברים. אחד, למה אתה עושה להם דבר כזה? והדבר השני, זה למה כל העם נמצא פה. יש פה משהו באמת שנראה מוזר. כל העם מסוכסך. כולם במריבות, כולם באים לבית משפט. זה נשמע ממש דבר משונה במיוחד.
כן, באמת בהגזמה. אומר הנציב, מדוע אתה יושב לבדיך וכל העם ניצב עליך? שאלו שני דברים. א', מדוע אתה יושב לבדיך? אין השאלה למה אינו מושיב את העם, והיה איפה כיסאות לכולם, אלא מדוע אינו מושיב עוד אחד או שניים עמו לסייעו בדברים. שימו לב שעצת יתרו לכאורה תהיה עוד כמה וכמה פסוקים, אנחנו נצעד עם הפסוקים עוד רגע. אבל את השאלה למה אתה לבד, הוא כבר אמר לו בהתחלה. לכאורה הפרשה נגמרה, הוא כבר אמר עכשיו, לבד זה לא רעיון טוב. אז נצטרך להבין מה התחדש בתנועת הפרשה, לאורכה של הפרשה. מכל מקום, הוא אומר לו, א', למה אתה לבד? לא למה אתה יושב לבדיך, כאילו יש מפרשים שאמרו, הוא יושב והם עומדים, כאילו מטריח את העם. אומר הנציב, זאת לא טענה. מאיפה יביאו כיסאות ל-60 ריבו? זאת לא שאלה. ב', וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב, דייק כל העם, היינו שרה והתבונן שהרבה אנשים יש שם, שאין ביניהם טענות והתעצמות כלל. אם כן, מדוע כל העם ניצב עליך? זה רגע שמפליא את הנציב. כן, מה היה כתוב? שהוא ראה את משה שהוא שופט את העם מבוקר עד ערב. ואז הוא אמר למשה, אני לא מבין. יש פה אנשים, אין ביניהם מריבות, באים בכלל משפחות, באים זה, בן אדם לבד מגיע. אז יש מערכת משפטית מאוד משונה מה שמתרחש פה, אני לא מבין. ויאמר משה לחותנו, יבוא אליי העם, רגע, אני אקריא מהפסוק. ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים. כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפטתי ביני ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת אורותיו. אנחנו, בגלל שלנו יש תקציר הסיפור בראש, במוח, מה שאנחנו עושים זה את כל הפסוקים האלה מתמצתים לתשובה אחת, והיא, אני שופט אותם. שזו תשובה מאוד מוזרה. בגלל שמשה רבנו כבר היה ידוע שהוא שופט אותם, וזה בדיוק מה שיתרו שואל אותו, למה אתה שופט אותם לבד? ואז התשובה, הם באים אליי, אני שופט אותם. היא לכאורה לא מתאימה בשיחה פה. מה שמחייב את הנציב ללכת למקום אחר. ולכן אומר הנציב כך. אני אגיד לכם את המסגרת ונראה אותה בתוך דברי הנציב. המסגרת היא תשובת משה ליתרו, איננה אני שופט את העם. אלא היא אומרת, אתה שואל למה יש פה תור כזה ארוך? ולמה אני לבד? ולמה כל העם בא לבית משפט? תשובה, הם לא באים לבית משפט. הם באים אליי. משלוש סיבות, שאין ברירה, אני חייב לעשות אותם. אז הנה התשובה, זה מחולק, אני אבנה את המסגרת בפסוקים רגע. א', כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים, זאת משימה מספר אחת, שנצטרך להבין מהי. ב', כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו, זה אנחנו מבינים מה זה אכן בית משפט. ג', והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו, זה סעיף נוסף. יש לי שלוש משימות, וזה יסביר לך למה כולם פה. אז בואו נראה את דברי הנציב. מה זה? כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. מה שכתב הרמב"ן, המשמעות לדרוש אלוקים הוא תפילה, אינו כן. אלא כמו שכתבתי בספר בראשית קפה, אולי אני אתריא לכם רגע את הרמב"ן, בסדר? הרמב"ן אומר כך, השיב משה לחותנו, צריכים הם שיעמדו עליי זמן גדול מן היום, כי לדברים רבים באים לפניי, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים להתפלל על חוליהם, ולהודיע מה שיובד להם, כי זה יקרה דרישת אלוקים, וכן יעשו עם הנביאים כמו שאמר לפנים בישראל, כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוקים, לכו ונלך עד הרועה, וכן ודרשת את השם מאותו למור, אחיה מכל איזה, שיתפלל עליו ויודיענו אם נשמע תפילתו, וכן ותלך לדרוש את השם כמו שפרשתי שם, ועוד שאני שופט אותם. אומר הרמב"ן, מה שבעיני הנציב נכון חלקית,
מה אומר הרמב"ן? הרמב"ן אומר, תסתכל בכל התורה כולה, ותראה מה זה לדרוש אלוקים. לדרוש אלוקים זה תמיד אדם או משפחה שיש להם איזושהי מצוקה אישית. היא יכולה להיות מצוקה בהיריון, כמו אצל רבקה. ותאמר למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. חז"ל אומרים, שני כיוונים. כיוון אחד זה הכיוון הרוחני, שאנחנו מכירים מרש"י, שהיא הולכת ליד בתי כנסת, בעיתות מצד אחד, היא הולכת ליד בית עבודה זרה, בעיתות מצד שני, היא אומרת, יש פה איזה משהו רוחני לא ברור, ולכן היא הולכת לבית המדרש של שם ועבר לקבל תשובה. זה פירוש אחד. יש פירוש אחר במדרש, והתרוצצו הבנים בקרבה, כלומר, זה הריון בלתי נסבל. כל היום כאבים, כל היום מצוקה, היא סובלת בטירוף, והיא הולכת אל השכנות שלה, הרי זה הריון ראשון שלה, והיא לא יודעת מה איתה. והיא הולכת לשכנות והיא אומרת להם, אני בהיריון, אתם הייתם בהיריון, מימיכן הראה לכן הצער הזה? מה שעובר עליי, זה נורמלי? ואז הם אומרות לה, אמרו לה, לאו, לא, לא, מה שאת מתארת הוא קיצוני מאוד, צריך להבין מה קורה. ואז יש לה מצוקה מאוד קשה, היא הולכת לדרוש בהשם. היא הולכת לתלמידי החכמים, הנביאים, כן, שם ועבר, והיא אומרת, מה הסיפור? ואז הם מסבירים לה מה הסיפור. יש לך, אם לאישה רגילה יש צירי לידה בדרך להופעת נשמה בעולם, בתוך גוף, אצלך יש צירי לידה באולטרה, אולטרה, אולטרה, כי את הולכת להוליד שתי אומות שעליהן הכל יקום ויפול, שהן עוינות זו לזו, ושכל הסיפור הרוחני של העולם תלוי בהם. לכן, צירי הלידה שלך הם הרבה יותר גדולים, זאת התשובה שהיא מקבלת. מכל מקום, הביטוי לדרוש אלוקים, הוא הביטוי הרלוונטי למצוקה אישית, שמקבלת מענה אלוקי. בסדר? זה עיקרון ראשון. העיקרון הזה מוסכם גם על הנציב, עוד מעט נראה, וגם על הרמב"ן. עיקרון שני שאומר הרמב"ן, משה רבנו אומר ליתרו, הם באים אליי, אני מתפלל עליהם, כלומר הם באים כדי שאתפלל עליהם, לדרוש אלוקים פירושו של דבר, להתפלל על המצוקות שלכם בפני הקדוש ברוך הוא, ואז אני אומר להם גם מה הולך לקרות. כאן הנציב לא מסכים, אני מקריא את הנציב. מה שכתב הרמב"ן במשמעות לדרוש אלוקים הוא תפילה, אינו כן. אומר הנציב, זה לא נכון שמשה רבנו אומר אני מתפלל עליהם, הם באים שאתפלל עליהם, זה לא נכון. אלא כמו שכתבתי בספר בראשית כ"ה פסוק כ"ב, שאינו אלא שאלה את פי הנביא, מה יהיה אחרית הדבר הזה. לא יודע אם אתם זוכרים, אבל כשלמדנו את זה אז בפרשת תולדות, אמרתי לכם שכשנגיע לפרשת יתרו, זה יהיה עניין גדול. אז הנה אנחנו בתוך העניין הגדול. וכלשון המפורש בספר מלכים ב', דרשו בבעל זבוב, אלוהי עקרון, האחיה מכל איזה. כתיב גם כן, ודרשת את השם מאותו למור, האחיה מכל איזה. וכן הפירוש דרשו השם בהימצאו, שאלו מה רצונו לעשות. ואחר כך כי ראו ביותו קרוב, אומר הנציב שים לב, דרשו השם בהימצאו וקראו ביותו קרוב, אנחנו קוראים את זה בתור כאילו משחק שירי כזה, כפל משמעות, משפט נרדף, אבל זה לא נכון. דרשו השם בהימצאו, הכוונה, תאמר לנו מה אתה רוצה, מה אתה מבקש מאיתנו, מה אתה אומר לנו. ראו בהיותו קרוב, אלה התפילות שלנו אליך. כל המקרים שהביא הנציב פה בתור דוגמאות, אומר הנציב, זאת דרישת המצוקות האישיות מהקדוש ברוך הוא, אבל בלי תפילה, זה לא תפילה. זה מאוד חשוב, כי מבחינתו כל הצעת יתרו יושבת על הדבר הזה, עוד מעט נראה. שאלו, וכן הפירוש דרשו השם, שאלו, כן, קראתי לך. וכזה יש לפרש עוד מקראות שהביא הרמב"ן בספר בראשית שם. ואחר גם כן הפירוש שבאים אליו לדרוש על החולה וכדומה איזה מקרה, ושואל דברו והולך לו, על כן ממתינים עד שיפנה להשיב לו דבר. כן? כלומר, משה רבנו אומר ככה, משימה ראשונה אני הרבה, אני האדמו"ר.
שהציבור הרחב בא אליי והוא שואל, או אני המקובל האלוקי, והוא שואל אותי, מה הולך להיות? ואני עונה להם בשם השם, מה הולך להיות? אני המענה בשם השם לכלל העם. זאת הנקודה שלי. בסדר? כמו ששם ועבר ענו לרבקה, יח שני גויים, שני לאומים, ממה איך ייפרדו. אני עונה להם תשובות. כמו ששאול הולך לשמואל כדי שהוא יספר לו פשוט איפה האתונות. הוא הופתע עם הסיפור של המלוכה, אבל באמת הוא הלך לשאול איפה האתונות, ואז שמואל היה אמור לענות לו, האתונות חזרו לאבא, תודה רבה. אני ממשיך, כי יהיה להם דבר, בא אליי ושפטתי. אני לא עוצר פה להערות ותוספות שלכם, כי התמונה היא שלמה, כשנראה את התמונה בשלמותה, נשמע בחפץ לב. כמובן, אם משהו לא ברור, אז תעצרו אותי ותבקשו הבהרות. כי אין להם דבר בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי להם את חוקי האלוהים ואת אורותיו. עכשיו יש שני סעיפים נוספים שאותם עושה משה רבנו. פירוש העניין והריב בא אליי ושפטתי, עליי לכלכל הוויכוח שביניהם. תראו כמה זמן מקדיש הנציב למה שאנחנו רואים בתור הדבר המרכזי, השיפוט של עם ישראל, הוא מקדיש לזה שורה. הוא אומר, סעיף ב', אני שופט במריבות שלהם, הלאה, נתקדם. סעיף ג', והודעתי להם את חוקי האלוהים ואת תורותיו. דבר שלישי, שאני מלמד להם תורה. אם אתה שואל למה כולם פה, חלק מצוקות אישיות, חלק בית משפט, החלק הארי, רוב עם ישראל, אני מלמד אותם תורה. והיה המנהג בעמידה, כדאית במגילה דבימות משה היו למדים תורה מעומד. כאן כתוב שמי שמת, נדמה לי רבי, אני לא זוכר, ירדה תשות כוח לעולם. כלומר, העולם איבד את כוחו. מה היה לפני כן? למדו תורה בעמידה. כן, הדבר הזה מוזכר בהרבה מקומות. כלל, ויש כאלה שמפרשים, אגב, שזה הפירוש העמידו תלמידים הרבה. יש הרבה פירושים לזה, אבל יש מי שאומר שזה, כי בקלאסה הם עמדו. כלל מצוות השם זה השלב שבתורה. שבהקדמה למשנה, שמתארים איך העבירו את התורה, בהתחלה לאהרון, ואז לבניו, ואז זה אז זה? לכאורה זה קצת אחרת מאיך שמתואר שם, כי שם נראה שמשה רבנו מלמד ארבעה אנשים, ואחרי זה, נכון? ככה זה עובד שם. אבל התיאור שאומר משה רבנו בשלב הזה, שהוא עוד כנראה לפני מה שאת מתארת, בשלב הזה הוא מלמד את כולם. משה רבנו, תבינו שמשה רבנו שמע תורה מפי הגבורה. הוא היה שם בהר סיני. לכאורה זה המקור הראשון, כולם רוצים לשמוע מהמקור. כלי ראשון, לא מתלמיד של תלמיד. והיה מנהג בעמידה וכו'. אוקיי, כלל מצוות השם שבתורה נקראים חוקים, כמו שכתוב בספר ויקרא, ותורותיו, הלכות השייכות לכל מצווה וחוק. זאת אומרת, אני מלמד חוקי האלוהים, ותורותיו, כלל המצוות זה חוקים, ואת כל ההקשרים, את כל המרחב של כל דבר, זה תורותיו. וקרא משה כאן כלל מצוות השם חוקים להסביר בזה ליתרו. כי אין דעת אנושית, אפילו חכם גדול, יכול לעמוד עליהן. אתה שואל יתרו, למה אני לבד? כי זה לא שכל אנושי, זה הכל מסורת מהקדוש ברוך הוא. אף אדם לא יכול להבין את זה, ולכן אני מעביר, כי אני ראש המסורת, אז אני אחראי להעביר לכולם. זולת משה, בדבר השם. ואפילו המצוות שהדעת נותנת מכל מקום, יש בהם פרטים שאינם אלא גזירות וחוקים. גם מה שנראה לך, כמו מצווה שכלית והגיונית שהאדם המחוקק מאליה, בתוכה יש מדרגות שהן מדרגות אלוקיות. למשל, זה שאסור לגנוב, כולם מבינים. אבל זה שהגנב שנתפס משלם כפל, ואם הוא טבח ומחר משלם על זה דווקא ארבעה, ועל זה דווקא חמישה, אף בן אדם מדעתו לא היה אומר את זה. וזה שהאדם שמודה בגניבה, מבטרים לו על הקנס, וכולי, זה אף בן אדם לא היה אומר את זה. זה הכל מחשבות אלוקיות. ולכן אין ברירה, צריך שמי ששמע את זה מהקדוש ברוך הוא יעביר את זה הלאה.
וכמו שיבואר בעשרת הדיברות, כלומר, כמו דיבר, שהנציב עצמו יפרש פה, היום אנחנו בלי נדר, אם נגיע לשם נלמד את זה, דמצוות כיבוד אב ואם, שהיא מצווה שדעת האדם נותנת, מכל מקום הודיע כתוב בפירוש שאינו אלא חוק וגזרה יעוין שם. למה זה הושחה לעשרת הדיברות? למה לא תרצח? למה לא תגנוב? כדי לומר, מעל כל החשבונות האנושיים, יש פה הבנה אלוקית. הכבד את אביך ואת אמך, יהיה דוגמה לזה, נשתדל להספיק את זה היום. ומשום מה מוכרח משה בעצמו ללמדם כל חוקי האלוקים. ואינו יכול לסמוך על דעת אנושי, ואינו כמו מצוות של גמילות חסדים, היינו ביקור חולים וקבורת המת וכדומה, שגם הם המצוות. אבל בשאר שאינם מפורשים בתורה, אלא בדרך כלל, ואהבת לרעך כמוך, אפשר לסמוך בזה על חכמי הדור. ועושה הנציב בהבחנה, יש דברים שהתורה נתנה את הכותרת, והשאירה לחכמים לעבוד. מה זה, ואהבת לרעך כמוך? חסד. מה כולל חסד? תחשבו לבד, תתמודדו. אבל מה כולל כל ההלכות שבתורה, זה לא תחשוב לבד, זה התורה תגיד לך. כל זה השיב משה להסביר שבשביל שיהיה נצרך לכמה עניינים שאי אפשר בלעדיו, על כן אי אפשר להושיב אחרים עמו גם בדבר המשפטים. כלומר, תשובת משה בשלב ראשון ליתרו היא אין ברירה. כולם פה, כי אני היחיד שיכול לתת מענה לתשובתם. כי אם יש להם מצוקות אישיות, מי יודע מה השם עונה על השאלות שבאים לשאול אותי? אישה הכרה, זוג שמתקשה, כן, האנשים שמתקשים למצוא זוגיות, בן אדם חולה, בן אדם איזה, איבד את האתונות, איבד את האוסף גולות, לא משנה מה. מה עושים עם זה? מי יכול לתת תשובה? רק אני. וחוקים ותורות להודיע אותם וללמד אותם, רק אני. וממילא משפטים שגם הם קשורים בחוקים ותורות, אין ברירה, רק אני. ולכן הכל אחריות עליי. ויאמר, יונס, רק הפסקה לרגע, האם הדברים ברורים עד פה לפני שאנחנו ממשיכים, אם מישהו רוצה להוסיף משהו? אני רציתי לשאול, הוא מדבר על הפרטים של המצוות? מה שאומר שיש מצוות שהן כן בשכל, אפשר להבין. הפרטים בעתיות, ובשורה לפני האחרונה כתוב, אפשר לסמוך על חכמי הדור. הכוונה על משה או ש... לא, לא, הוא אמר שאפשר לסמוך על חכמי הדור רק בדברים שהתורה נתנה כותרת בלבד. ואהבת לרעך כמוך, התורה רצתה שאיך אתה מבקר חולים וגומל חסדים, וזה כבר חכמי הדור, לא רק משה, כולם יעשו חושבים ויתנו מענה. אבל יש דברים שהתורה קבעה בהם מסמרות, כמו הדוגמאות שנתתי קודם, אדם שגנב, לגנוב זה לא מוסרי, כולם מבינים, אבל אדם שגנב, מה דינו, כמה דינו, מה משלם, איך משלם, מה נקרא לגנוב וכו', זה כבר התורה לא השאירה לאף חכם, זה תורה. טוב? אז לאיזה סוג צריך את משה ולאיזה לא? או שלהכל צריך את משה? לא להכל, לביטויים המעשיים של עולם החסד לא צריך את משה. אבל כל השאר צריך את משה. ואפשר לסמוך על חכמי הדור. נכון. בסדר? אוקיי, עוד מישהו רוצה להוסיף, לשאול, להעיר? אני אומר משהו, אבל אחרי המהלך, משהו בהתחלה, אז נחכה לסוף המהלך. אוקיי, בסדר גמור. טוב, המשכנו. אז ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. נבוא אל תיבול, גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל עשהו לבדיך. אומר הנציב, דברים שאתה עושה, היינו לדרוש אלוקים והודעתי. באלו הדברים לא טוב הוא עושה. הכוונה שאינו עושה בשלמות, כמו שיבאר עוד איך ראוי לעשות. ולא תוכל עשו לבדיך בלי עשר ממך עניינים קלים שאפשר באחרים. שיטת הנציב המפתיעה אומרת את הדבר הבא. ליתרו, עצת יתרו איננה למנות שופטים נוספים. אמנם זה יהיה מרכיב הכרחי אחר כך, טכני, כדי לאמץ את עצת יתרו.
אבל עצת יתרו הינה ביקורת על הדרך שבה משה רבנו עושה את שתי המשימות שרק הוא יכול לעשות, היינו דרישת אלוקים ולימוד התורה. זה לא נעשה כראוי, אומר יתרו למשה, וצריך לעשות את זה בצורה אחרת. עכשיו בואו נראה מהי הצורה האחרת. עכשיו שוב, למה הכרחי מה שהנציב אומר? למה הנציב הגיע לזה? מפני שכתוב ככה, אתה שמע בקולי יעץ שיחה, והיא אלוהים ממך, אני אתן לך עצה, תראה זה יעבוד. נקודותיים, אם אני עוצר פה ואני אומר לאנשים בלי חומש מול העיניים, מה הוא הולך להגיד לו עכשיו? אז כולם יגידו, הוא הולך להגיד לו, תמנה שופטים שיעזרו לך. אבל זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר, היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים. לכאורה, זה מה שמשה רבנו אמר לו, והוא אומר את זה עוד פעם. ואחר כך הוא אומר, והזהרת אתם את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון, וגם זה משה רבנו אמר, אז מה אתה נותן עצות? כבר אמרתי לך שזה מה שאני עושה. ורק בפסוק השלישי מופיע מה שכולנו מכירים בתור עצת יתרו, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל יראה אלוקים וכו'. כלומר, הנציב אומר, תקשיב טוב, יש פה שני פסוקים, שבהם יתרו אומר, תקשיב, אני רוצה להגיד לך מה לעשות, ולכן לא יכול להיות שמינוי שופטים זה לב העצה. אשר על כן שיטת הנציב היא כזאת, שימו לב, אהיה אתה לעם, העמיס עליו מסע בשני דברים יותר מאשר היה עד כה. ואמר בעניין הראשון שהוא לדרוש אלוקים, דמשמעו לשאול דעת אלוקים, ולא לבקש עבורו, לא תעשה, לא כן תעשה, אלא היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוקים. דיש שני אופני אמצעים בין אדם לשמיים, כמו מלכות הדערה, כמו מלכות של בני אדם בארץ, שאין כל אדם מוצא עצמו ראוי לבוא אל המלך לדרוש ממנו דעתו או לבקשו איזה דבר. על כן יש שני אופני אמצעים בין העם ובין המלך. אחד, האיש שהמלך מינה אותו להניג משרה, והוא יודע וחוקר דעת המלך ומודיע לשואליו. שניים, שהעם יש להם איזה אדם חכם ואהוב למלך וראוי להתייצב לפניו. ומי שיש לו דבר מציע לפני זה האיש. יש הבדל בין שני אמצעים אלו. למי שהוא ממונה מן המלך, אין לו התרועעות וקשר אהבה לעם. רק עושה דבר המלך להיות אמצעי. ואם כן אינו חוקר דעת המלך ולא מבקש עבורם. מה שאין כן, מי שאינו ממונה על זה, הרי זה רע העם ויועצם ומבקש עבורם. כך במלכות הדרכיה. אולי אני אחלק את זה כי זה קצת ארוך, אז אני אגיד רגע מה הוא אומר עד כה במשל רק, בסדר? בלי לסגור את הכל, רק המשל. אומר הנציב, יש שתי מערכות שלטוניות או גישות שלטוניות ביחסים שבין האזרח לבין הממשלה. שיטה אחת, כלומר שתי השיטות האלה, הצד השווה שבהם שהן מבינות שהאזרח רוצה להגיד לממשלה משהו, רוצה לבקש דברים. שיטה אחת, הממשלה ממנה נציב קבילות הציבור. נציג מטעם הממשלה, מקבל משכורת מהממשלה, יכול להיות מפוטר על ידי הממשלה, שהציבור בא אליו ואומר לו מה הוא רוצה, והוא נותן את תשובת הממשלה על הציבור. אומר הנציב, אומר הנציב שהבעיה בנציב, שהוא מטעם הממשלה, בנציב קבילות הציבור, זה שלמי הוא מחויב? הוא מחויב לממשלה. מה הקשר שלו עם העם? הוא שומע מלמעלה כנציג הממשלה את מצוקות העם. הוא לא באמת חלק מהעם, הוא לא עובר את הצרות שעוברות עליהם, הוא לא מרגיש אותם, ולכן גם כשהם פונים אליו הם לא מרגישים שהוא מהצד שלהם. הוא לא מכיר אותם באופן אישי, הוא לא מבין את הבעיות באופן אישי. לעומת זאת, יש לפעמים מצב, ככה כנראה נולדה ההסתדרות. מה זה ההסתדרות? ההסתדרות זה באו הפועלים, והם אמרו, אנחנו לא יכולים להגיע למצב כזה, שהממשלה מחליטה עלינו וזהו.
יהיה מישהו מטעמנו שהוא בעצמו נציג העובדים, הוא בעצמו עובד, עושה מלאכת כפיים, הוא בעצמו חלק מאיתנו, הוא ישמע את המצוקות שלנו, והוא ילך לשם, לא בשביל להגיד, טוב, מה תשובתכם? בשביל להפוך את העולם, להפוך את השולחן, להשתכנע, להסביר, למחות וכו', עד שהוא יקבל את התשובה שאנחנו רוצים. שני סוגים. אני ממשיך בדברי הנציב. ומכל שכן, כך במלכותא דרקיא, שאין כל אדם מישראל מוצא עצמו מוכשר לשפוך שיח לפני אל. מכל שכן, לשאול דעתו על פי נבואה. על כן, או שבאים אל נביא אשר הקים השם אותו בשעתו להיות אמצעי ודורשים ממנו דעת עליון, כמו שבא שאול לפני שמואל לשאול בדבר האתונות, ואליהו התקצף על החזייה שלא בא לדרוש ממנו דעת השם, או שבאים לגדול הדור, אף על פי שאינו נביא, אבל ראוי להתפלל לפני השם, וקניין דאיתא בבבא בתרא, מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם והתפלל עליו, ובחגיגה, הלומד תורה בלילה, חוט של חסד משהו חלב ביום, שנאמר יומם מצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי, תפילה לאל חי, ויבואר לאל, ואמר יתרו למשה, שלא יהיה נחשב לעם, באופן שאינו אלא כנביא ומגיד דעת השם, אלא יהיה אתה לעם מול האלוקים. לכל מה שהוא נצרכים ממנו יתברך, יהיה אתה בשבילם. והבאת אתה את הדברים של כל אחד וצרת לבבו אל האלוהים לבקש רחמים. זה נציב מכונן ממש. אומר הנציב כך. כשיתרו אומר למשה, מה הם עושים פה? הוא אומר לו, כי יבוא לעם לדרוש אלוקים. מה אומר משה רבנו? יש לעם מצוקות. אני הכי קרוב להשם, אני ראיתי כבר את העולם מהר סיני. אני שומע את השאלה, ובשם השם אני משיב להם תשובה. אומר לו הנציב, אז יש פה בעיה קשה. כי אתה נתפס כנציב תלונות הציבור מאת הקדוש ברוך הוא. אתה נתפס כאומר דבר השם לעם, ומה שהעם רוצה, או מה שנכון שתהיה בעיני העם, זה אומר דבר העם להשם. העם לא רוצה להגיד לך, יש לי חולה בבית, הוא יחיה או ימות, ותגיד לו תשובה אם יחיה או ימות. העם אומר לך, יש לי חולה בבית, תבין את המצוקה שלי, תראה כמה זה כואב, תהפוך את העולם, תהפוך את העולמות, תתפלל בשבילי. זה מה שהעם רוצה וזה מה שאתה צריך להיות. ולכן, לכאורה הוא אומר אותו דבר, הוא אמר הפוך לגמרי, כי משה אמר כי יבוא העם דרוש אלוקים, ואז אני אומר להם תשובה בשם אלוקים. ויתרו אומר לו, אהיה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים. אתה נציג שלהם, לא נציג שלו כביכול. ואתה הכי קרוב אליו. לכן אתה יכול להתפלל ולהפוך את העולם ולשכנע, ואתה פועל את הפעולה הזאת. לכן גם הנציב מוולוז'ין התווכח עם הרמב"ן. כי אצל הרמב"ן מה הוא אומר? כי יבוא להם לדרוש אלוקים, הם באים אליי שיתפלל עליהם. אז לפי זה מה יתרו מתקן אותו? הוא מראש יודע את התשובה. אבל לפי הנציב הוא אומר, אני אומר להם את התשובה. והנציב אומר לו, ויתרו אומר לו, לא, לא. הם לא רוצים את התשובה, הם רוצים תפילה כדי לשנות את התשובה, זה מה שהם רוצים. נמשיך עוד צעד, אם אפשר לעלות טיפה בדף. והזהרת את אמת החוקים ואת התורות, הוסיף עוד מסע, מה סליחה? אני אומר רק שנייה אחת, אולי פה כן אומר כי זה קשור, זה יצא טוב שחיכיתי כי זה... ענה לי על השאלה, אז יצא לטובה. בפסקה הראשונה, שמשה אומר ליתרו, שהוא עושה את זה לדרוש אלוקים, אז הנציב בעצם מתנגד לרמב"ן, זה לא תפילה, אלא זה להגיד להם מה העתידות. כן. נבואה. עכשיו, אז לפני שראינו את הפסקה האחרונה, שראינו את הפסקה הראשונה, היה לי קושי מה שאנחנו מנסים כל הזמן להגיד,
וזה קושי אולי כללי, לא דווקא פה ספציפית. כשהנציב אומר על הרמב"ן לא כן, זה המילים שאומר שם, אם אני לא טועה. אנחנו תמיד מנסים לומר 70 פנים לתורה. וכשאנחנו רואים מפרשים שונים שאומרים דברים שונים, פירושים שונים לאותו פסוק, אנחנו אומרים אילו ואילו דברי אלוקים חיים. הביטוי לא כן היה נראה לי חריף קצת. זאת אומרת, מה אכפת לנציב להיות אחד מהשבעים? וגם לרמב"ן מותר להיות אחד מהשבעים. למה הוא לא יכול לומר, זו אפשרות א', יש לי גם אפשרות ב'. הרגשתי שזה קצת חריף הלא כן הזה שם. אבל עכשיו שראינו את הפסקה הנוכחית, האחרונה שלמדנו, אז זה מובן מאוד. כי בעצם הנציב אומר לרמב"ן, מה שאתה מבאר את פירוש דברי משה ליתרו, זה לא יכול להיות. כי זה בעצם מה שיתרו מתקן את משה. במקרה הזה ספציפית זה לא כן. כי אתה אומר שמשה אומר ליתרו שאתה בא להתפלל על העם, זה בעצם מה שיתרו יגיד למשה שהוא צריך לעשות, ולא להיות רק זה שמודיע לעם מה לעשות כמו נביא, אלא להיות אחד שמתפלל עליהם. אז לכן ספציפית פה זה לא כן. אני לא יודע אם זה תמיד עובד, היסוד הזה שכשמפרש אחד דוחה לגמרי מפרש אחר, זה בגלל שזה סותר לו מהלך לגמרי, אבל לפחות פה זה עובד. אז זו נקודה אחת. נקודה שנייה, גם על הפסקה שם למעלה, אם כבר עצרנו רגע, אז נאמר גם את זה. אולי שנייה אפשר, רבי יעקב, תוכל לעלות, כן, לפסקה היא הראשונה של לדרוש עוד קצת? עוד קצת? זהו, כן, פה. אז כשהוא אומר, וכן לפירוש דרשו השם בהימצאו, שאלו מה רצונו לעשות, ואחר כך קראו באותו קרוב, בקשו ממנו. אז סתם חשבתי תוך כדי המילים פה שזה יכול להיות על אותו קו של הנציב, אבל טיפ טיפה שונה. דרשו השם בהימצאו. הכוונה באמת שאלו, לא תתפעלו אליו כמו שאנחנו מבינים בפשט, אלא כמו שהנציב אומר, תשאלו אותו, אבל לא מה רצונו לעשות, אלא בבית של ימים נוראים, כי הרי זה פסוק שחז"ל אומרים שזה עשר ימים שבין ראש השנה ליום כיפור, אז יש את הדרשו השם בהימצאו. אז זה בעצם דרשו השם, תשאלו אותו מה רצונו ממני, מה אני צריך לעשות, מה תפקידי בעולם. ואז קראו באותו קרוב, תבקשו ממנו שתוכלו למלא את התפקיד שלכם. זה בהקשר של ימים נוראים, זה מאוד עוצמתי. הוא מפרש את זה יותר, שאלו מה רצונו של השם לעשות. מה העתידות? מה עתיד להיות השנה או בכלל בכללי? אבל אפשר לפרש את זה יותר פנימה. לדרוש את השם, מה אני אמור לעשות? מה התפקיד שלי בחיים? ולהתפלל שבאמת אני אצליח להגשים את התפקיד הזה. זה לדרוש צעד אחר. מה השם דורש. כן. תודה רבה רבה, תודה. אני רציתי לשאול, כשהוא אומר שיש את המשל הזה על שני התפקידים של מול המלך, אז בעצם הנציב אומר שיתרו אומר למשה שאת התפקיד, שתפקיד אחד הוא עושה ותפקיד שני לא, שהוא רק במקום שמביא להשם, לעם את דברי השם ולא הפוך, זה הבעיה שהוא אומר? שהתפיסה של משה רבנו, התפיסה של משה רבנו כאילו תפקידו לענות תשובות בשם השם, היא מוטעית. התפקידו להביא בקשות אל הקדוש ברוך הוא, ולהתפלל לתשובה טובה. רגע, פה אני גם רוצה לשאול, היא מוטעית או חלקית? כלומר, בסוף הוא אמור לעשות את שתי כיווני הזרימה, או להחליף מכיוון א' לכיוון ב'? בסוף הוא אמור להגיד את שני, לעשות את שני כיווני הזרימה. אבל, אבל לא לדלג על שלב התפילה. מה הדס? מה אמרת? זה קצת מזכיר לי את המדרש על השלושה נביאים, שזה כבוד האב וכבוד הבן, ובסופו של דבר שצריך את שניהם נביא לעשות. אני לא שזה שומע. זה תבא כבוד האב, זה תבא... לא שומעת את הכתוב מילולית, את יכולה לחזור עוד פעם? כן. רגע. זה קצת מזכיר לי את המדרש על שלושה נביאים, זה תבא כבוד האב, זה תבא... לבן,
וזה תבע כבוד שניהם, שבסוף נביא צריך גם וגם, גם להביא את העם להשם וגם את העם, וגם את השם לעם. יפה, תודה רבה רבה, בדיוק. אני הסתכלתי בתרגום פה, זה משהו מעניין, הוא כותב מול האלוקים, הבאת לעמה, תווה אולפן מן קודם השם, אבל התווה זה בסוגריים. כאילו יש גרסה אחת שאפשר להגיד אולפן, אתה תהיה מלמד, אתה תהיה כאילו הנציג של הקדוש ברוך הוא, או תווה אולפן שאתה בעצם דורש מהקדוש ברוך הוא. איזה יופי, איזה יופי, מדויק, וואו. תודה. אוקיי. ויזרת אתם את החוקים ואת התורות. הוסיף עוד מסע בעניין השלישי, שאמר והודעתי את חוקי אלוהים ותורותיו, הרי נועל המודיע. אמרנו שרבנו אמר, אני מודיע להם מה המצוות, ולא מזהיר להקים דבר השם, לא כן, אלא והזהרת אתם את החוקים ואת התורות, להשגיח על קיומם. אני לא אקריא פה עכשיו את כל הנציב הזה, אבל להסביר את המהות. להודיע לעומת להזהיר, זה קר לעומת חם. להודיע, תחשיבו, נגיד יושב איזה ילד על עדן החלון, מישהו נכנס, אומר, אני מודיע לך, אם אתה תשב שם, אתה תיפול. אז זה טכני, זה קר. להזהיר, זה אש. תיזהר, תיזהר, זה מסוכן, כן? כמובן שסטטיסטית הסיכוי שהילד ייפול מהתיזהר יותר גדולה, אבל לא חשוב, כן? אז זו דוגמה לא טובה. אבל הרעיון של הנציב זה להפוך את זה למישהו שהוא כאילו לא רק אומר, אלא כולו בוער מהדבר הזה. זה חלק מאותה פוזיציה של עברנו מהמבט בשם השם, אל המבט בכביכול האינטרס של העם. אני מקצר כי אני רוצה לפתוח שני דברים בהקשר הזה, כדי להראות שזה באמת דבר שהוא מקיף. בתנ״ך, בגמרא. אתם משיקח את זה אישית, שהוא לא יהיה מהאום, שהוא ינסה להיות מורה, להרגיש את המצוקות שלהם, זה בדיוק מה שהוא אמר בפסקה הקודמת. בדיוק, עכשיו כמובן, משה רבנו גם לפני יתרו, כנראה לא בדיוק היה מהאום. אז צריך להבין מה קרה פה, למה משה רבנו... האמת שאני אומר, האום זה לפי התפיסה שהאום הוא ניטרלי, זה לא כמו שאנחנו רואים את האום היום, רק צריך להתחדד. כן. אז למה באמת, למה משה רבנו צריך את הצעת יתרו הזאת? הרי לכאורה, מה משה רבנו לא אכפת לו מעם ישראל, לא רוצה, מה קרה פה? אז אני אגיד את זה משני כיוונים. א', למה יתרו הוא דווקא זה שאומר את העצה, וב', למה משה רבנו צריך לשמוע את האמירה הזאת מיתרו. אז למה דווקא יתרו? זה לכאורה פשוט. יתרו, כתוב עליו, נכון, יש את הביטוי שאומרים ילדים, פתי מאמין לכל דבר, המקור שלו אבל מפסוק, ופתי יאמין לכל דבר, אוי רגע, הייתי פתי לחשוב שהסוללה פה תחזיק, שנייה אחת, נציל פה את העסק, רגע, שנייה. המשכנו. אז חז"ל אומרים, ופתי יאמין לכל דבר, זה יתרו. אמרו עליו על יתרו, שלא הניח עבודה זרה אחת בעולם שלא עבדה. מה יתרו, מי הוא היה? הוא היה איש שמאוד בוער אמונה, מחפש משהו להאמין בו, וכל פעם היה נדבק במשהו, מתאכזב ממנו ועובר על. האמין בכל ליבו באשרה, התאכזב, עבר לבעל, התאכזב, עבר למולך, התאכזב, ככה כל פעם איזה משהו אחר, אבל האמין בו עד הסוף. זה מאלה שעושים כל פעם דיאטה אחרת, משכנים את כל השכנים, נשברים אחרי חודש, עוברים לדיאטה אחרת, כאילו מהסוג הזה. אבל כולו היה בדבר הזה. אני רוצה רגע לדעת למה הוא התאכזב. אז באופן פשוט, זה מה שאנחנו רואים בהלל. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון. כלומר, אתה עומד בסוף מול אבן. מי שעובד עץ ואבן, בסוף הוא עומד מול דיק, מול אבן, מול משהו קר. מה הוא פוגש
מה שמועה שמע הוא בא. אז יש הרי מחלוקת מה הוא שמע, שמע מעמד הר סיני, שמע מלחמת עמלק, שמע מקריעת ים סוף, מה הוא שמע? המכנה המשותף של כל אלה, שמה שהוא שמע זה שזה לא אבן, כי אל חי בקרבכם. הוא שמע שיש פה מערכת יחסים של קשר חי בין האדם לבוראו. זה חידוש. עכשיו, כשמשה רבנו אומר להם את דבר השם, את התשובה, זה חי מצד אחד. אנחנו באים ואומרים, זאת השאלה, ואז אתם יכולים לעשות את התשובה. זה יותר טוב ממה שמקבלים בעבודה זרה, אבל זה עוד לא קשר. אבל כשאם תפקידו של משה רבנו הוא להתפלל, וזה כבר יוצר קשר הרבה יותר עמוק והוא דו סטרי, מה שפגשנו עם אברהם והקדוש ברוך הוא לפני סדום וכו', זה דו סטרי הקשר הזה, הוא משנה תמונה. למה משה רבנו לא, הרי משה רבנו יודע מה זו תפילה, לכאורה, כן? למה משה רבנו לא אומר את הדבר הזה מעצמו? כי אנחנו יודעים שמשה רבנו, הוא היה בחינת תורה שבכתב, פני משה כפני חמה. ותורה שבכתב זה בעצם האמת האלוקית היותר מוחלטת, היותר שלמה כפי שהיא מופיעה. ומהמקום הגבוה הזה של האמת המאוד מאוד גבוהה, לכאורה יש פחות מקום, צורך, לכאורה תפילה היא סוג של ויתור במקום הזה, בשלב זה. אני אסביר מה אני מתכוון. דיברתי על זה השבוע, יש חלק אני מניח ששמעו את זה, דיברתי על זה בעשר בעשר, אני אתן את הדוגמה שנתתי אותה שם, שהגמרה מספרת על רבן יוחנן בן זכאי, שהבן שלו חלה וכמעט מת, והוא התפלל עליו, לא קרה כלום, הביא את רבי חננה בן דוסה, הוא הטיח ראשו בן ברכיו, והוא עברי. אשתו של רבן יוחנן בן זכאי אומרת לו, שאלה, אחרי כל השמחה והסעודת הודיה, אומרת לו, האם רבי חנינה גדול ממך? אפשר רבי חנינה גדול ממך? כלומר, בעצם, אם הוא הצליח להציל אותו, זה יותר גדול. והוא עונה לה, לא, אלא שאני כשר לפני המלך, והוא כעבד לפני המלך. אז אני לא אפתח עכשיו כל מה שדיברתי השבוע, רק במילה לומר שהשר הוא יותר גבוה, ובגלל שהוא יותר גבוה הוא מודע לשיקולים. הילד הזה, שהוא חולה ונוטה למות, ברמה האישית זה מאוד כואב לרבן יוחנן זכאי, אבל הוא מסתכל בסוד שרואים השרים שיושבים לפני המלך בישיבת הממשלה המלכותית, הוא מבין למה, מה סוד הנשמות, למה זה צריך להיות, למה זה צריך לקרות, הוא מבין את התמונה. וכיוון שהוא מבין את התמונה, הוא לא יכול להתפלל על זה כל כך. זה שלם מדי. ורבי חנינא בן דוסה הוא כעבד לפני המלך, הוא לא יודע את התמונה. הוא יודע מן הסתם הרבה יותר מכל אחד מאיתנו, רק הוא לא יודע כמו רבן יוחנן בן זכאי. ולכן זה בוער לו הדבר הזה, והוא הופך את העולם. זה מה שאומר יתרו למשה רבנו. הפוזיציה הזאת של מעמד הר סיני, שאתה רואה את העולם מגובהו של הר סיני ורואה מהאמת המוחלטת, אי אפשר להישאר בתוכה, חייבים להוריד מדרגה בידיעת הסודות כדי להיות מסוגל להתפלל עליהם. מהמקום הזה, ברוח זו, כתוב, גם זה למדנו פעם, כתוב על שם, על דרישת השם בשמואל, פה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוקים, לכו ונלכה עד הרועה, כי לנביא היום יקרא לפנים הרועה. אז המלבים אומר, מה ההבדל בין נביא לרועה? שנביא, התפקיד המרכזי שלו הוא הפה, מלשון בורא ניב ושפתיים, הוא מביא דבר השם. ולכן הוא נשלח להגיד לעמי פשעם, לבית ישראל חטאתם, הוא נותן בראש, מול האמת המוחלטת, איפה אתה נמצא? אומר המעלבים, הרואה, הוא נקרא רואה כי הוא רואה בצרת נפשם, הוא רואה מהעיניים, מה הצורך שלהם בתוך כל הסיפור הזה, רואה אותם. והוא מתבודד לרגע. עוזב את עניין העולם, את התמונה הכללית הגדולה שרואים השרים, והוא מתבודד על המצוקה האישית הספציפית של האיש הספציפי שבא אליו, וככה הוא מתפלל עליו, וככה הוא משנה את התמונה. עכשיו, זאת הסיבה גם, שם הרי יש משהו מוזר,
הם אומרים, בוא נלך לנביא, לרואה, כל אשר יגיד, כל אשר יאמר, ידבר, זה יקרה, הכל זה פיקס. ואז אומר לו שאול, אבל נגמר לנו הכסף. עכשיו זה הזיה, ללכת לשמואל, כאילו, בלי כסף אז הוא לא יקבל אותך? מה הוא, חלילה הוא איזה שרלטן כזה? מה פתאום? זה ממש מוזר. מה עוד שהם רוצים אחר כך רבע שקל כסף, ואז הם כן הולכים אליו. אז כאילו, אם כסף מעניין אותו, זה לא מספיק. אז אומר המלבים, שנתינת הכסף, זה כמו שמקובל הרבה פעמים אצל אדמו"רים, נתינת הכסף היא אומרת, עכשיו אנחנו שותפים, צרתי צרתך, כספי כספך, התאחדנו דרך הכסף הזה, כביכול. ולכן כתוב, לכו ונלכה עד הרועה. אנשים היו עושים כביש עוקף נביאים, לא רצו לפגוש נביאים, כי הנביאים אומרים להם את התוכחה בדבר השם. אבל הם רצו לפגוש את הרועה, שהוא רואה בצרת נפשם, והוא יכול לשנות את דבר השם, יכול להתפלל על דבר השם, כן, לפעול על הדבר הזה. זה הכל באותה רוח. אני אגיד לכם שבאותו כיוון ממש, זה גם הסיפור בגמרא על מר עוקבא ואשתו, על מה יותר גבוה ממה, מר עוקבא שנותן מתן בסתר כל יום לעני ארבעה זוזים, או אשתו שנותנת בגלוי, אבל מכירה אותם ומרגישה את הנאתם. וזה ממש רואים שם בתמונת הסיום של המדרש, שהרגל של אשתו של מר עוקבא על התנור ולא מקבלת קביעה, הרגל של מר עוקבא מעליה. אז מה יותר גבוה? מר עוקבא. אבל מה הבסיס והיסוד? זה אשתו. בסדר? יש להרחיב, זה דיבורים של שעות, אבל זה העיקרון. טוב, אני חושב שאנחנו צריכים לעצור. אולי נקרא משהו על כיבוד הורים פה, או אם מישהו רוצה להוסיף משהו, אז יוסיף. אם הרב רוצה להוסיף, אם הציבור רוצה להוסיף. אז בואו נעיף מבט רגע על הכיבוד הורים פה בסוף, אם אפשר לרדת למטה. כבד את, בדיוק זה. אפשר לסיים בזה, שיהיה גם עוד משהו. כבד את, בהרחב דבר יש לו הרחבה, מינוס כל מיני לדין עניין כיבוד אב בבן גר, ואם הוא ישראלית, היה ניטב, אני מניח לדיון ההלכתי שהוא הצעה שם מכאן מבואר. שכל מה שלמדים עניינים מוסריים והנהגות מגופי מצוות התורה על פי טעמי המצוות שהוציאו רבותינו ז"ל, אינו אלא עניין, כעניין דכתיב, מלפנו מבהמות הארץ, כן, מלמדנו מבהמות הארץ. ואמרו חז"ל, יש ללמוד צניעות מחתול וכן הרבה. והרי הדבר ברור שאין החתול משתבח בצניעותו יותר מתרנגול הפרוץ. באשר שגם שניהם המשונים בטבעם אינו מצד שינוי דעתם, אל חוקי טבע בריאתם מיוצר הטבע, לדעתי זה טעות פה במילים. ומכל מקום אנו לומדים יותר צניעות מחתול ולא פריצות מתרנגול באשר אנחנו מבינים מדעת אנושי, שטבע זה הוא מתקבל ונאה יותר. רק אם לא היינו רואים בריאה צנועה מעולם, לא היינו מבינים שיש צניעות. ועתה כשאנו רואים בריאה צנועה, מידה זו מתקבלת על דעתנו, עלינו ללמוד ממנה, כך הוא חוקי התורה באמת, אין לשבח מצוות עשה של כיבוד אב ואם שהיא מידת החסד יותר ממצוות עשה של מחיית עמלק או עיבוד עיר הנידחת שהיא אכזריות. שניהם אינם אלא חוקים וגזרות מנתן התורה יתברך כדאית בברכות. אלא באשר אנו רואים מצוות כיבוד אב ואם שהיא מתקבלת לשכל אנושי גם כן עלינו ללמוד ממנה למקום אחר. ובזה הדרך הם הכל טעמי המצוות אינם אלא לקרב אל השכל גם כן. אבל חלילה לחשוב שזה עיקר דעת נותן התורה יתברך, ומי עמד בסוד השם. בסדר, אז זה המשך של מה שראינו קודם. אומר הנציב, יש מצוות שאתה יכול להזדהות איתן, שאתה יכול להבין אותן. אתה מתלהב, אתה רואה חתול בצניעות, אתה מתלהב, אתה אומר, או, הנה, מידה טובה הצניעות. אבל התרנגול הפרוץ הוא לא יותר גרוע מהחתול הצנוע, כי הוא תפקידו אחר וכו'. במובן הזה אומר הנציב, יש מצוות שאתה מבין קצת, אבל יש בזה גם סכנה. כי כשאתה מבין, נדמה לך שזה חזות הכל. הבנת עכשיו איזה מצווה מוסרית. לכן א', זה גורם שתי בעיות. אחת, שאנשים אומרים, אם המצוות האלה אני מזדהה, זה מצוות מוסריות, אני בסבבה איתם. וזה מצוות שאני לא מבין את הקטע שלהם, אז אני לא איתם. כולן באותה רמה. א', ב', גם מה שנדמה לך שאתה מבין ואומר טעם המצוות, זה סתם בשביל להתאים לך משהו מתוך הדבר הזה. זה סתם בשביל לתת לך מתנה קטנה בתוך עולם הרבה יותר גדול.
אבל זה הרבה מעבר לזה. פעם למדנו בהקשר של המהר"ל, שהמהר"ל אומר, מי זה דמה בן נתינה, שאמרו עליו שהוא הגוי מאשקלון, שכיבד הורים יותר מכולם, כן, עד היכן כיבוד הורים. אז אומר המהר"ל, השם שלו דמה בן נתינה, דמה דמים בן נתינה, הוא, תפיסת עולמו הייתה כזאת. קיבלתי מההורים שלי כל כך הרבה, הביאו לי חיים, הביאו לי כך, הביאו לי כך, אז אני מחויב לתת דמים בין נתינה, דמים שנובעים מתוך הנתינה. הם נתנו לי, אני משלם להם. אבל הם נתנו לי כל כך הרבה, אני אשלם להם בלי סוף. אומר המהר"ל על זה, לכן הוא היה גוי מאשקלון. יהודי לא אומר ככה. כי יהודי מבין שכיבוד הורים לא יושב על יחסי כך ותן. מבחינת עד כמה הוא נת... עד כמה הוא כיבד הורים, הגמרא נותנת עליו דוגמה כמותית, עד היכן כיבוד הורים. אפילו אם אתה בא בתפיסה של מה הם נתנו לך, תראה מה זה, אין לגבול הדבר הזה. אבל התפיסה היהודית לא מתחילה ונגמרת בשעה מה הם נתנו לי. לכן גם אם יש הורים שהיה לך מורכב איתם, היה לו בסדר איתם, יש לך מצוות כיבוד הורים, צריך לדון כל דבר לגופו, אבל בגדול, כיבוד הורים נוגע למקום הרבה יותר עמוק וסודי מאשר השכל האנושי של כך ותן. טוב, אני לא רוצה לקחת לכם את הכנות לשבת, שעון חורף עדיין, אז אנחנו במקום הזה נעצור, וידך זיל גמור, שווה לכם לראות בפנים את כל מה שלא קראנו, יש פה נציב ממש פעילי פלאות. תודה רבה, שבת שלום לכולם, תודה, תודה. שבת שלום וברכה. תודה.